פורים? האמת היא שלא, סיימנו בינתיים לשמוע להיום. משהו לשבוע הבא. כן, זהו, שישאר עוד קצת דברים. אנחנו ממשיכים עם תערוכה לא פורימית בכלל. רעות פרסטר היא אומנית ויוצרת מאוד מאוד מוכשרת. היום בערב תיפתח תערוכה חדשה שלה במרכז האקדמי ויצו בחיפה. אנחנו רואים עכשיו את התערוכה, את ההכנות האחרונות לתערוכה. שם התערוכה הוא 10+, יש בה טעימה ממגוון עבודות של רעות ב10 השנים האחרונות. רואים שם גם את ההתפתחות שלה כאומנית במהלך השנים האלה. יש שם עבודות צילום, עבודה עם מתכת, סרטוני וידאו שעוסקים ביחס של הקהל לאומנות, ועוד המון דברים מגוונים. אני פגשתי אתמול את רעות, והיא סיפרה לי איך היא רואה את התערוכה הזאת דרך העיניים שלה. הנה. זה כאילו קצת לעשות צעד אחד אחורה, ולהתבונן על הכל, ולראות מה עשיתי, איפה אני נמצאת, מין בדיקה כזאת, שהיא נחמדה. זה נחמד לי לראות את זה. מה שנקרא לחובבי הז'אנר. כן, לא רק, באמת, מאוד לא יפה. מאוד יפה, אני הייתי שם, זה מאוד יפה. התערוכה הזאת 10+, תוצג במשך החודש הקרוב. ולחובבי ז'אנר המוזיקה יש כרגיל משהו בטח. ז'אנר המוזיקה, יש לנו היום פעמיים יוני. פעמיים יוני, הסבירי.